יואל, אנחנו דקה, כבר אפשר להתחיל. כן. יש גליץ' מטורף. היי הדסה, היי, ערב טוב, מה שלומך? מה קורה? ברוך השם. אתה טוב, יכול אנחנו להוריד נתחיל. קצת את המצלמה? שיראו קצת? אותי? לא, לא, יותר טוב? לששון. ששון. דודה, להוריד קצת את המצלמה, כי פשוט רואים רק את הקיר יותר, כן, זהו. טוב, אנחנו רוצים להתחיל את התוכנית שאנחנו הגדרנו אותה. אז ערב טוב לכולם, מועדים לשמחה. בעזרת השם, שיהיה לנו באמת חג חירות שמח. התוכנית הזאת היא באמת מוקדשת בעיקר לכל הפייטנים, לכל החזנים, כל אלה ששמרים על הגחלת שלנו, של הקהילה הקוצ'ינית. אז רק אני רוצה רק להדגיש דבר אחד חשוב, התוכנית הזאת היא מוקלטת, והיא תעבור כמובן דרך כל הערוצים שלנו, כל ערוצי הדיגיטל, אבל יחד עם זאת, היא גם תעבור לרדיו, ואנחנו נמצאים במקום של דברים שהם קצת יותר ממה שחשבנו. אז האמת היא שהתוכנית הייתה מלכתחילה שאנחנו נפגשים היום במערת צדקיהו. מערת צדקיהו זה מערת שנמצאת בירושלים, נמצאת ממש קרוב לשער שכם. סגרנו את המקום, תכננו, ממש הכל היה לפרטי פרטים, אבל חשבנו שבאמת התוכנית הזאת שהיא מוקדשת למוסיקה ולפיוט ולנשימות, אנחנו עוד מעט נדבר על זה, היא באמת המקום הכי טוב בשבילה זה להיות במקום עם אקוסטיקה של מערה, ובאמת לבוא מהמקום הכי עתיקים ולהוציא את השירה העתיקה שיש לנו. אבל המציאות והמלחמה כיוונו אותנו אחרת, אבל דבר אחד אנחנו יודעים, הניגון הקוצ'יני הזה מעולם לא עצר, ממש לא עצר, לא בגלות, וגם לא בדרך לארץ. זה התחיל עוד בתקופתם של הסוחרים שהגיעו לקוצ'ין, אז בטח ובטח שעכשיו זה לא ייעצר. אז אנחנו הערב, אנחנו פשוט נהפוך את המרחב הווירטואלי שלנו לתיבת תעודה, תעודה גדולה כמה שאפשר, וננסה להוציא כמה סודות מתוך הקהילה שלנו, מתוך המורשת העתיקה שלנו. אנחנו נמצאים היום בחול מועד, חול מועד פסח. זה, כולם זוכרים את יציאת מצרים, והדמות המיוחדת והבולטת, שאני בכל אופן רואה בה דמות מיוחדת, זה נחשון בן עמינדב. נחשון בן עמינדב, אם אתם זוכרים, כשהמצרים היו מאחורינו, והים היה לפנינו, ישראל, פשוט בני ישראל, עם ישראל השתתק, נעלם, ולא ידע מה לעשות. היה מישהו שלקח נשימה עמוקה, נשימה עמוקה של אמונה מוחלטת, אמונה בבורא עולם, וקפץ למים. הקפיצה למים, אותה קפיצה למים, היא זו שבעצם בוקעת את הים, והשאר זה הכל היסטוריה. זה בדיוק הסוד שאנחנו עומדים לחשוף. יש איזשהו סוד שמתגלגל בתוך הדורות שלנו. אנחנו מדגישים את העניין הזה בגלל שינוי התפיסה של איך מתייחסים לזמן, איך מתייחסים לשמה, לקולות וכדומה. וכל הדברים האלה הם דורשים מאיתנו באמת לחשוף את הדברים היותר עמוקים שנמצאים ומקופלים בתוך המורשת שלנו. אז זה בדיוק הסוד. הסוד הוא התפילה הנשימתית. יש כאלה אומרים נשימתית, יש נקראים
נשמתית, איך כל אחד ייקח את זה לאן שהוא רוצה. זו אותה מורשת מופלאה ששמרה עלינו אלפי שנים. החל מימי סוחרי שלמה המלך, דרך ארץ התבלינים, דרך הודו, ועד המושבים, עד הפרוזדור, בנגב, בצפון, בכפר יובל, שאנחנו כולנו שם מרגישים אותם היום. אלה הדברים שהיו בעצם, שהם החזיקו אותנו. אז הערב הזה באמת מוקדש לכם, החזנים, המתעדים של המסורת, שהם הקדישו את חייהם כדי שלנו יישאר אוויר בריאות. אני רוצה גם כן לומר שתי מילים על הפרויקטים של מספר חזנים, שפשוט החליטו לעשות מעשה, והרבה הקלטות קיימות של פיוטים, של שירים וכדומה. הגדיל לעשות ידידנו חיים קלינגלד, שהוא הקליט קרוב ל-180-190 הקלטות, כאשר ההקלטה האחרונה רצף ההקלטות האחרון שהוא עשה, זה את כל ספר תהילים. ספר תהילים מוקלט היום בנעימה הקוצ'ינית, שזה פשוט כיף לשמוע את זה, וגם, אתם יודעים, לפעמים אנחנו בנסיעות ורוצים קצת לעבור בבטחה, אז אומרים תהילים נגד טילים, זה תמיד טוב. אז בזכותכם אנחנו יכולים להמשיך ולהבין את המרווחים הקדושים שבין התיבות, התיבות של המילים שלנו, של המשפטים הארוכים שאנחנו שרים אותם, והצעירים שבינינו אומרים יאללה מתי זה ייגמר כבר, אז בין התיבות האלה יש עוצמה, ואת העוצמה הזאת אנחנו רוצים לזהות, ובעזרת השם אנחנו נלמד את זה הערב. אז אני מבקש קודם כל להודות לכל השותפים שהיו שותפים לערב הזה. זה מתחיל ממאור תפארת שגם כן עזר לנו בייעוץ ודברים. הדסה כמובן שנמצאת תמיד איתנו, מאיר שכל לא נוטש אותנו אף פעם, חיים שמוביל אותנו, ואלי תמיד פה. תמיד עוזר ותמיד מוביל, וזה חשוב. כולם עושים את הדברים האלה בהתנדבות מלאה, וזה באמת הזדמנות לומר להם תודה רבה, זה לא ברור מאליו. אז לפני שאנחנו יוצאים לדרך, אני מבקש מכם לעשות פעולה פשוטה, פשוט לנשום עמוק, לקחת אוויר לריאות, ואנחנו נתחיל את הערב שלנו. אז לפני שאנחנו מתחילים, הדובר הראשון שיהיה לנו, זה הקלטה שביקשנו בשנת 2021. זה לפני הרבה מאוד שנים. היום זה בגדר של ממש, עוד לפני הקורונה אני חושב אפילו. ביקשנו מהרב שמואל אליהו, שיאמר לנו כמה מילים, שפנינו אליו, אמרנו, האם אנחנו חייבים לשמור על המורשת שלנו? הרי כל הישראלים היום מתחברים ומתערבבים, וכולם פונים לדרכים חדשות. אז מה הטעם שאנחנו קומץ כזה קטן של קהילה הכי קטנה בארץ, שאנחנו בכל אופן נחליט לשמור. אז שאלנו את הרב, ואלי, אתה יכול להשמיע את מה הרב אמר לנו בהקלטה הראשונה. אנחנו נתחיל קודם כל עם הפיוט של חיים קלנגל. לא, נתחיל עם נכון, ואחרי זה אנחנו נעבור לדבריו של הרב שמואל אליהו. אם אתה יכול את הרב, זה עדיף לי, שזה בדיוק מקשר הרב קודם? שנייה, כן, אוקיי. כן. אז שנייה רגע. נכין את זה. שלום.
לא רואים אלי. שנייה. אוקיי, share. רואים? כן. עכשיו כן. שלום, אני רוצה לברך את הוועד המתגבש של כל הקהילות, עולי קוצ'ין. השם יברך אתכם. אני רוצה להזכיר איזה דבר היסטורי, עתיק, מאוד משמעותי ורלוונטי למה שאתם עושים. כולנו זוכרים את הנבואה המפורסמת, של יחזקאל, כל כך לחיים, על העצמות היבשות. הוא מתאר את התקומה של עם ישראל, את חזרתו לחיים, מה שקורה בדור שלנו, כמו עצמות שמתלקטות מכל קצוות תבל, שביחד כשהן מתקבצות אז רואים צורה של גוף של בן אדם. ולאט לאט הן מתחברות ביניהם, אור וגידים ובשר ועצמות ובשר, ובסוף גם חיות. וככה עם ישראל חוזר ועושה את תפקידו. מדהים. למה זה מדהים כל כך? כי זה מה שקורה לנו. יש לכל קהילה את הייחוד שלה. זה יד ימין, זה יד שמאל, זה רגל וכו'. והייחוד הזה בסוף הופך להיות חלק מהקהילה הישראלית, מעם ישראל שחוזר לעצמו. היינו פה ככה פעם, התפזרנו, התפרדנו, כל קהילה שימרה את הנקודה שלה, ואנחנו עכשיו צריכים לקחת את כל האור של כל אחד מביא. והאור שלכם זה אור חיוני, חיוני לקהילה הישראלית. הוא חיוני גם מצד עצמו, כמו ששמרתם אותו, וגם עכשיו איכשהו מקרין לכולנו את הנועם הזה, את האור הזה, את החביבות. כל אחד, תשאל כל אדם, תגיד מה יש בקהילה הקוצ'ינית? יגיד לך משהו טוב, נכון? מה זה המשהו הטוב הזה? בוא ננסה ככה לקרוא לו בשם, לחזק אותו, להעצים אותו, וכמובן להנחיל אותו לכל הקהילה הישראלית. זה שליחות. אשריכם, אשריכם, אשריכם. אני מברך אתכם שתצליחו. אני מברך אותנו שתצליחו. בהצלחה. זה באמת, הקריאה שלו הייתה כבר בשנת 2021, ואז כבר הוא דיבר על חזון העצמות היבשות, וחזון העצמות היבשות זה בדיוק מה שקרה פה, שהמון מכל הקהילות הגיעו לארץ, וביניהם גם הקהילה הקוצ'ינית. בואו נשמע באמת את חזון העצמות היבשות בקול הקוצ'יני, שזה מה שאנחנו רוצים לשמוע פה. יש פה איזשהו קול טיפה מיוחד, ותשימו לב אליו, אנחנו מכירים אותו, אבל נשים את לב לדקות שלו. הייתה עליי יד אדוני, ויוציאני ברוח אדוני, ויניחני בתוך הבקעה, והיא מלאה עצמות, והעבירני עליהם סביב סביב, והנה רבות מאוד על פני הבקעה, והנה יבשות מאוד. ויאמר אלי בן אדם, התחיינה העצמות האלה, ואומר אדוני אלוהים, אתה ידעת. ויאמר אלי, הנה ועל העצמות האלה
ואמרת עליהם העצמות היבשות שימו דבר אדוני כה אמר אדוני אלוהים לעצמות האלה הנה אני מביא בכם רוח וחייתם ונתתי עליכם גידים והעליתי עליכם בשר וקרמתי עליכם אור ונתתי בכם רוח וחייתם וידעתם. פשוט אנחנו שומעים את החזון הזה, ואנחנו קוראים את המציאות שקורית פה מסביבנו, פשוט זה מצברר להרגיש כמה הדברים הם כל כך רלוונטיים, כל כך נכתבו ממש לימים האלה. שימו לב רק, וזה הדבר שאנחנו רוצים פה להתמקד עליו. הקצב של השירה הקודשינית היא מאוד ארוכה. יש מרחק גדול מאוד של בין מילה למילה, בין תיבה לתיבה, וכל החזנים שמכירים את זה, הם יודעים שהם צריכים לקחת המון אוויר, לנשום, כדי לצלוח את הפסוק עד הסוף. פה טמון סוד גדול מאוד. הנשימות האלה, הנשימות שהן נמצאות בקצב מסוים, והן ארוכות כאלה, הן יוצרות מעבר למילים. עוד לפני שאנחנו לומדים את המילים, עוד לפני שאנחנו שומעים את המילים, אנחנו מבינים שהקצב של הקריאה, של הניגון, הוא יוצר תהליכים נוספים בנו, בבן אדם. הייתי אומר אפילו, הוא זה שמחבר את אותו רוח שאנחנו מנסים להטמיע בתוך המילים, לגוף שלנו. זה נשמע לכם קצת לא מובן, אני מבין את זה, לכן בנינו איזושהי מצגת שתסביר את הדבר הזה, איך זה בנוי, מה זה מראה לנו, וזה בדיוק החלק שאנחנו מגדירים אותו, התפילה הנשימתית. זה המון נשימות עמוקות בשביל להגיע את זה. אני מתאר לעצמי, מאיר, אתה כחזן, כפייטן ששרת המון שנים, אתה מבין על מה אני מדבר. זה לקחת אוויר ולצלוח את זה. מה זה עושה למוח? אנחנו עכשיו נלמד. רבותיי, הדברים שאנחנו אומרים פה, הם נאמרים על סמך תיעודים רפואיים שאנחנו יודעים אותם היום. אבותינו לא ידעו את זה. הם לא יהיה להם את הכלים לדעת את זה. אבל באינטואיציה שלהם, ובעובדה שהמערכת עבדה להם והצליחה להם, הם ידעו סודות שאנחנו מגלים אותם רק עכשיו. אז אנחנו ניכנס עכשיו לסרטון הראשון, אלי, שבעצם מסביר מה זה תפילה נשימתית. אלי, בבקשה. שנייה.
פיוטים עתיקים מקהילה יהודית נידחת בהודו, מסתתרת בעצם טכנולוגיה. טכנולוגיה שיכולה לשנות את פעילות המוח שלנו. היום אנחנו הולכים לפצח סוד בין מאות שנים שמחבר בין תפילה, נשימה ומדע באופן שאני חושב שיפתיע את כולנו. אבל רגע, לפני שנצלול פנימה. יכול להתחיל אותו מההתחלה בצורה מסודרת, זה קצת נקטע. שנייה רגע. שבתוך פיוטים עתיקים מקהילה יהודית נידחת בהודו, מסתתרת בעצם טכנולוגיה. טכנולוגיה שיכולה לשנות את פעילות המוח שלנו. היום אנחנו הולכים לפצח סוד בין מאות שנים שמחבר בין תפילה, נשימה ומדע באופן שאני חושב שיפתיע את כולנו. אבל רגע, לפני שנצלול פנימה, שאלה קטנה. תחשבו על זה, מתי בפעם האחרונה הייתה פשוט עצירה? עצירה אמיתית. לא המתנה ברמזור, לא הפסקה בין מיילים. פשוט דממה, שקט. אם קשה להיזכר, זה כנראה לא במקרה. וזה בדיוק העניין. אנחנו חיים בעולם שמקדש מהירות. יש את הביטוי הזה, הדבר הצעיר אף לא ערך תמיד, אנחנו כל הזמן במרוץ. ואז נשאלת השאלה, יכול להיות שבכל החיפזון המטורף הזה, אנחנו חולפים על פני החצר האמיתי בלי לשים לב בכלל? תראו, ההבדל הוא עצום. זה כמו ההבדל בין לראות סרט בהרצה קדימה, לבין לראות אותו פריים. בחיפזון, מה רואים? טשטוש, רעש, רק את התוצאה הסופית. אבל כשמעיטים, פתאום מתגלה כל הגוף של התהליך, יצירת המופת שבכל רגע ורגע. אוקיי, בואו ניקח דוגמה ממש פשוטה. דמיינו רגע אבן שנפלת למים. כולנו מכירים את זה, נכון? אז במהירות רגילה, מה אנחנו קולטים? אנחנו שומעים פלח, קצת רעש, ניתזים של מים, וזהו, נגמר. הסיפור כולו חלף בשבריר שנייה. אבל מה קורה אם לוקחים את אותו שבריר שנייה בדיוק ולוחצים על כפתור ההילוך האיטי? מה מתגלה שם כשהזמן פתאום נמתח? וואו, פתאום אותו פלח פשוט הופך לבלט מרהיב. כתר שלם של עולה וקורס. כל טיפה וטיפה נוצצת כמו יעלום, והעדבות מתפשטות במעגלים מושלמים. מגלים יצירת מופת שלמה, שהייתה שם כל הזמן, פשוט חבויה בתוך המהירות. והרעיון הזה, הרעיון של כפתור הילוך איטי פנימי, הוא בדיוק הסוד שקהילת יהודית קוצ'ין בהודו גילתה כבר לפני מאות שנים. רק שהכפתור שלהם לא היה במצלמה, הוא היה חבוי בתוך התפילות והפיוטים שלהם. הם קראו לזה התפילה הנשמתית. אבל רגע, חשוב להבין, המילה תפילה יכולה קצת לבלבל כאן, כי זה פחות עניין של אמונה, ויותר עניין של טכנולוגיה. כן, ממש טכנולוגיה עתיקה של התודעה. שיטה מתוכננת, מהונדסת, כדי להכניס את מערכת העצבים למצב של שקט פנימי עמוק. אז איך הדבר הזה עובד בעצם? איך הטכנולוגיה העתיקה הזאת פועלת? ופה זה נהיה מרתק במיוחד, כי היום, עם הכלים של המדע המודרני, אנחנו יכולים ממש להציץ מתחת למכסה המנוע של הסוד הזה, ולראות מה בדיוק קורה שם, בגוף ובמוח. טוב, תראו, זה פשוט מדהים. מדובר פה בתגובת שרשרת ביולוגית, ממש כמו אפקט דומינו, והכל מתחיל ממשהו אחד פשוט. נשיפה ארוכה ומבוקרת. זהו, הנשיפה הזאת מפעילה דבר שנקרא עצב הווגוס. אפשר לחשוב עליו כמו על מפסק הרגע תירגע הראשי של הגוף שלנו. ברגע שהוא מופעל, הוא שולח מסר ישיר למרכז הפחד במוח, לאמיגדלה, ובעצם אומר לה, היי, הכל בסדר, אפשר לכבות את הזעקה. וכשהפחד נרגע, קורים שני דברים מופלאים במקביל. קודם כל, המוח מתחיל לייצר גלי גמא, שזה מצב של ריכוז גבוה, של תובנות, של בהירות, ובמקביל הגוף מציף את עצמו באוקסיטוצין, מה שנקרא הורמון האמון והאהבה. ופתאום אמונה היא כבר לא רעיון מופשט, היא הופכת לתחושה פיזית, אמיתית, של ביטחון. אוקיי, אז הבנו את המדע שמאחורי זה, אבל איך הם לקחו את העיקרון הזה והרגו אותו לתוך הפיוטים? איך זה נראה בפועל? בואו נסתכל על 3 תוכניות בניין הנדסיות שונות שהם פיתחו במיוחד בשביל זה כדי להאט את המערכת. אז התוכנית הראשונה והכי בסיסית היא נשימה קצובה.
קחו למשל את הפיוט אוכילה לאל. על הנייר זה פיוט של 26 מילים, אבל בביצוע של יהודי קוצ'ין זה הופך להיות משהו אחר לגמרי. זו מדיטציית נשימה של 26 שלבים. הם לוקחים נשימה עמוקה, מלאה ומכוונת בין כל מילה ומילה. מה שזה עושה בעצם זה איפוס מערכות, ריסטארט מכוון לגוף ולנפש, כדי להכין אותם לרגע השקט והעמוק ביותר של התפילה. התוכנית השנייה כבר לוקחת את זה שלב קדימה. מסינכרון אישי לסינכרון קבוצתי. ניקח את הפיוט "אתה גאלת מליל הסדר". פה זה כבר לא אדם אחד עם עצמו. זו קהילה שלמה שיושבת סביב השולחן ונושמת ושרה ביחד באותו קצב מדוד. ופה מגיע הקטע המדהים באמת. מחקרים מהשנים האחרונות מראים שכאשר קבוצה של אנשים שרה יחד בקצב כזה, פעימות הלב שלהם פשוט מסתנכרונות. הן מתחילות לפעום ביחד, הם הופכים פיזיולוגית לאורגניזם אחד עם לב אחד. והתוכנית השלישית, אפשר לומר, היא כבר הרמה של המאסטרים, שליטה שרעפתית. אם שומעים פיוטים כמו שיר חדש, עם הסלסולים הארוכים והאינסופיים האלה, מבינים שזה פשוט בלתי אפשרי לשיר אותם מהגרון. זה דורש שליטה מוחלטת בנשימה מהשרעפת, מהבטן. השירה הזאת עולה מבפנים, היא מהדהדת בכל הגוף, מהבטן ועד הראש. זה בעצם להפוך את הגוף כולו לכלי נגינה חי, כלי שמכוון לרטט המדויק של הרוגע. אוקיי, אז ראינו את המדע, ראינו את השיטות, אבל מה כל זה אומר? מה התמונה הגדולה שמתגלה לנו כאן שמחברים את כל הנקודות? אני חושב שהציטוט הזה מתקם את זה פשוט מושלם. התפילה הנשמתית היא גשר. היא המקום שבו הגוף והרוח מפסיקים להיות שני דברים נפרדים והופכים לאחד. מה שהם הבינו בקוצ'ין, וזה גאוני, זה שתודעה גבוהה היא לא איזה רעיון ארטילאי, היא תוצאה של פעולה פיזית, של נשימה מבוקרת. הם בעצם גילו שהמפתח לנשמה, באופן הכי מילולי שיש, נמצא בריאות. וזו אולי השאלה הכי חשובה שהמסורת העתיקה הזאת משאירה אותנו איתה. בעולם שלנו, שתמיד רץ קדימה, אולי האוצר האמיתי שאנחנו כל כך מחפשים לא נמצא בכלל ביעד הבא. אולי הוא נמצא דווקא במרווח השקט הזה, בין נשימה אחת לזו שאחריה. אולי שם, דווקא בעצירה, בכפתור ההילוך האיטי הפנימי, חבויה יצירת המופת האמיתית. זה מדהים לגלות דבר אחד חזק. היום, כאשר בן אדם רוצה קצת לקבל שקט נפשי, כדי להירגע, מה הוא עושה? הוא לוקח אוזניות, שם על האוזניים שלו, מתנתק מכל העולם, והוא חושב בתוך תוכו שעכשיו הוא נמצא ברוגע שלו. ותראו איזה דבר מדהים קורה פה. הפוך על הפוך. דווקא החיבור הזה של בן אדם אל עצמו, דרך המוסיקה, דרך הנשימות, דרך השירה שהוא שר בצוותא עם עוד אנשים, זה מה שיוצר לו את הרוגע. טכני נטו. כך עובד המוח. המוח מפריש, ברגע שאנחנו נושמים עמוק, יוגה. מי שעושה יוגה יודע על מה אני מדבר. נושם עמוק ונושף, הוא גורם לכך שהמוח מפריש הורמונים שיגרמו לכל התהליכים של הרוגע הזה להתקיים. לא אוזניות, לא הניתוק, ההפך. החיבור של האנשים ששרים ביחד ויוצרים את זה, הוא זה שמייצר פה את אותו רוגע. יותר חשוב, הורמון האוקסיטוצין הוא זה שמייצר את הרגש של האמון, את האמונה, את האהבה. תינוק מתחבר לאמא שלו, לא בגלל שאמא שלו אומרת לו, חמודי שלי, תאהב אותי. זה לא עובד. היא פשוט
מלטפת אותו ושרה לו. היא נושמת איתו את הנשימות. הנשימות האלה, השירים האלה שיוצאים ומפמפמים לה במוח, הם שיוצרים בתינוק את אותו רגש של אמון. גם פה, רק שקהילה הקוצ'ינית עשתה את זה. אבותינו ואבות אבותינו עשו את זה במשך אלפי שנים. אותם מנגינות. שאנחנו בדור שלנו, יאללה, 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 לגמור, לגמור, לגמור. לא, ההפך. לקחת אוויר, לנשום, לנשוף. בדוגמה בסרטון שהבאנו שם, אתם תמיד הבאנו את הדוגמה הכי פשוטה. לקחים אבן, זורקים למים, והמים משפריצים לכל הכיוונים, אנחנו לא רואים את זה. אבל אם היינו מצלמים את זה בהילוך איטי, הייתם רואים איזה יופי של טיפות היו שם. איזה כתר. הפוך. יש לנו אוצר ענק. אוצר ענק. עכשיו אנחנו ניכנס רגע לתוך הפיוט הזה של אוכיל על השם. אוכיל על השם. מתי אנחנו שרים את האוכיל על השם? מתי? אנחנו רגע לפני תפילת 18, רוצים להתייחד, רוצים להתנתק מכל העולם, איך עושים את זה? איך עושים את זה? לא קוראים טקסט בטק טק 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 אוכיל על השם טה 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 טה. שרים בניגון עמוק, איתי, כמה איתי? אתם מכירים את זה. אלי, תשמיע לנו את אוכילה שהקלטנו. התנו לכלות פניך כי חסד ואמת יקדמו פניך נא אל תביא שנו נא אל תשיבנו רקם מלפניך סלח לנו ושלח לנו ישועה ורחמים מעונך התנו לבקש ממך כפרה היום ונורא נשגב ליטות בצרה תחיינו
שמך נקרא, סלח לנו ושלח לנו ישועה ורחמים מעונך. זה האורך. אתם שומעים את המילה מתמשכת. אתם מרגישים את הריאות מתנפחות. אלה פעולות טכניות שגורמות למוח לעבוד. יש פה שני פעולות שאנחנו עובדים עליהן עכשיו. פעולה אחת זו אותה נשימה, שכל אחד עושה עם עצמו כשהוא שר את זה. פעולה נוספת זה כאשר אנחנו שרים ביחד. כששרים ביחד, קורה פה תהליכים חדשים, נוספים, כן? שאנחנו עוד רגע נעלה עליהם גם כן. אז שימו לב, אנחנו רוצים להדגיש את העניין הזה, לכן ביקשנו להציג את כל התהליך הזה של השיחה, מה עובד במוח, איך ההורמונים עובדים. שימו לב על הפרטים האלה, הם מאוד חשובים, הם שיוצרים, הם הסוד פה, הם הסוד פה. אז אלי ישמיע לנו פה עוד סרטון אחד. נדבר רגע על משהו מרתק. יש צורת תפילה עתיקה שמגיעה מקהילת קוצ'ין שבהודו, והיא בעצם סוג של טכנולוגיה. עכשיו, לא טכנולוגיה של מחשבים, אלא טכנולוגיה ביולוגית. כזו שנועדה ממש באופן פיזי להרגיע את המוח שלנו ולווסת את מערכת העצבים. זה לא רק משהו רוחני, זה תהליך פיזיולוגי לחלוטין. אז רגע, איך זה יכול להיות? איך פרקטיקה רוחנית, שירה של מילים עתיקות, יכולה ליצור השפעה כל כך ישירה, כל כך מדידה על המוח שלנו? איך צלילים הופכים לכלי שמחבא פחד ומייצר שלווה? אוקיי, בואו נצלול פנימה ונבין את זה. וכאן מגיע החלק המדהים. התשובה לא נמצאת באיזו מיסטיקה עתיקה, אלא ממש פה, בביולוגיה של הגוף שלנו. מתברר שהחכמים של פעם הבינו באינטואיציה מנגנונים שהמדע של היום רק מתחיל למפות ולהבין לעומק. כדי להבין איך זה עובד, צריך להכיר את השחקן המרכזי בסיפור הזה, עצב הווגוס. תחשבו עליו כמו בלם החירום של הגוף שלנו. ובמה הדרך הכי טובה להפעיל אותו? נשיפות ארוכות ומבוקרות. בדיוק מה שקורה בפיוטים של קוצ'ין. הפעולה הפשוטה הזאת היא הדרך הכי ישירה לאותת למוח שלנו, הכל בסדר, אפשר להירגע. הפעולה הזו יוצרת תגובת שרשרת מדהימה בתוך המוח. קודם כל, הנשיפה הארוכה מפעילה עצב הווגוס. הוא מיד שולח אות לאמיגדלה, שזה מרכז הפחד שלנו במוח, ופשוט אומר לה, תירגעי, הכל טוב, הוא מחבא אותה. אבל זה לא נגמר שם. המקצב המיוחד של השירה הזאת גורם למוח לשחרר גלי גמא, שקשורים לרגעים של תובנה, וגם אוקסיטוצין, מה שנקרא הורמון האמון, כלומר חוויה רוחנית מתורגמת לתהליך ביולוגי מדויק. אם אוקסיטוצין נשמע קצת מופשט, בואו נחשוב רגע על שיר ערש. מה קורה כששרים בעדינות לתינוק? המוח שלו מפריש אוקסיטוצין, וזה יוצר תחושה עמוקה של ביטחון, של אהבה. הפיוט הקוצ'איני עושה משהו מאוד דומה למבוגרים. הוא לוקח רעיון מופשט כמו אמונה, והופך אותו לחוויה פיזית, לתחושה מוחשית של ביטחון ושייכות. אוקיי, אז זה המדע. עכשיו בואו נראה איך הדבר הזה הונדס בפועל באופן אינטואיטיבי לתוך תפילות ספציפיות. כאן זה נהיה ממש מעשי. הדוגמה הראשונה שלנו לוקחת אותנו לימים הנוראים. הפיוט אוכילה לאל. הוא נאמר רגע לפני תפילת העמידה השקטה, אולי הרגע הכי חשוב בתפילה של ראש השנה. המטרה שלו היא פשוט להכין את האדם למעמד הזה. אז מה הסוד הגדול פה? הפיוט הזה מחולק ל-26 מילים כמניין שם הוויה. והחוכמה היא שבין כל מילה למילה, הקהל עוצר. לוקח נשימה עמוקה, זה בעצם תרגול מודרני שאנחנו קוראים לו נשימה קצובה. התהליך הזה פשוט מנקה את כל הרעש בראש, מרקיע את הגוף ומכן את הנפש לעמוד מול הבורא בריכוז מלא. הדוגמה הבאה מעבירה אותנו לסביבה אחרת לגמרי, שולחן ליל הסדר. שם שרים יחד את הפיוט העתיק "אתה גאלת",
כחלק מסיפור יציאת מצרים. כאן הסוד הוא כבר לא רק אישי, הוא הופך להיות קהילתי. במקום לקרוא את הטקסט מהר, כולם שרים אותו יחד בקצב איטי ומדוד, נושמים ביחד. וזה יוצר תופעה מדהימה שנקראת קוהרנטיות קבוצתית. פעימות הלב של כל מי שיושב סביב השולחן מתחילות להסתנכרן, פשוטו כמשמעו. פתאום סיפור היסטורי הופך לחוויה פיזית משותפת שממחישה את הכוח החברתי האדיר של הדבר הזה. והדוגמה האחרונה שלנו היא מסוג אחר לגמרי של פיוטים, כמו שיר חדש. אלו מזמורים עם קצב מאוד איטי, כמעט מהפנט שדורשים מהאדם ששר שליטה גופנית ברמה מאוד גבוהה. הסוד פה הוא משהו שנקרא תהודה שרעפתית. בגלל הסלסולים הארוכים והחזרתיים, אי אפשר לשיר מהגרון. השירה חייבת לבוא עמוק מהבטן, מהשרפת. זה יוצר צליל שמהדהד בתוך הגוף, בראש ובחלל הפה, ונותן תחושה שהצליל עוטף מבפנים, ממש כמו האקוסטיקה בתוך מערה. זו חוויה מדיטטיבית עמוקה שנוצרת כולה דרך שליטה פיזית. אז אם נחבר את כל הנקודות, מה אנחנו מבינים? שהתפילה הזו של יהדות קוצ'ין היא למעשה גשר. גשר שמחבר בין העולם הפיזי שלנו, הגוף שלנו, לבין החוויות הכי עמוקות של הרוח. ומה אפשר לקחת מכל זה הלאה? קודם כל, שהנשימה שלנו היא כלי אדיר, כלי ישיר לשלוט בתגובות הפחד של המוח. שנית, שלשירה ביחד יש כוח פיזי אמיתי לסנכרן בין אנשים וליצור חיבור. ושלישית, שאמונה לא חייבת להיות רק רעיון בראש. היא יכולה להיות, ואולי צריכה להיות, חוויה שמרגישים בגוף. בסופו של דבר זה מראה לנו איזו חוכמה מתוחכמת על גוף ונפש חבויה בתוך מסורות עתיקות. וכל זה משאיר אותנו עם מחשבה אחת אחרונה. אם כל הטכנולוגיה המדהימה הזאת חבויה רק במסורת אחת, תארו לעצמכם אילו עוד סודות, אילו עוד תובנות מתוחכמות על הטבע האנושי מחכות לנו להתגלות בעוד מסורות עתיקות ברחבי העולם. תראו פתאומית, כל הקטע של התפילה, זה לא ברור מאליו, זה לא רק קטע אמוני לבוא ולהתפלל ולהיות בקטע, זה נותן מבט אחר לכל הנושא של התפילה, שהוא מכניס את הבן אדם לתוך איזשהו תהליך נפשי, שהמוח שלו עם תודעה שמביאה אותו למשהו אחר לגמרי. זה מה שקורה פה. תסתכלו למשל, הוא הציג שמה, בסרטון ראינו את הקטע הזה של אתה גאלת. שמה שרו ביחד. ברגע שכולם נושמים אותו דבר, הרי כולם, הקצב הוא איטי, הקצב הוא לא מהיר, ונושמים אותו דבר, זה מגיע עד כדי כך שאפילו הלבבות שלנו תואמים אותו דבר. תחשבו על הסדר המחשבה הזה, מה אנחנו עושים בפסח? כל הרעיון של פסח זה להיות עם, להיות ביחד, להיות משפחה, ופתאום כל הלבבות שיושבים בשולחן, וכולם שרים אותו דבר, בקצב אחיד ומתמשך, אנחנו נשמע את זה עוד רגע, אנחנו נשמע את מאיר נחמיה שר את אתה גאלת, אתם תראו שבעצם התהליך הוא כבר הפך לקבוצתי, זה הופך לקבוצה שמייצרת את השינוי הזה, את השינוי התודעתי. אני רק אתקן, זה מי ששר זה נחמיה, עם עוד חבורה של נבטים, ששרו את הגואלת.
כן, וכשישבנו לפני השידור ודיברנו טיפה על הנושא הזה, אז מאיר אמר דבר מאוד מאוד מיוחד בקטע הזה של השירה בציבור. השירה בציבור יש לה אפקט נוסף. שימו לב, אנחנו מדברים פה על שינוי תודעתי, איך המוח עובד. אנחנו יודעים היום, 2026, אנחנו יודעים, כאשר אנחנו מדברים, אזור מסוים במוח עובד. כאשר אנחנו מקשיבים, אזור מסוים במוח עובד. ומאיר אמר לנו, שאצלו בבית הכנסת, כששרים את כולם, כשכולם שרים ביחד, אז הוא מחלק את הבית כנסת לשני קבוצות. קבוצה אחת שרה, ואז הם עושים הפסקה, ואז הקבוצה השנייה שרה. תראו מה קורה פה. ברגע שקבוצה אחת שרה, היא עסוקה בשיר, היא עסוקה בניגון, היא לא שומעת כל כך. ואז הקבוצה השנייה, כשהיא מקשיבה, היא נמצאת בהקשבה. חלקים אחרים במוח עובדים פה. ועכשיו זה הפוך, זה מתחלף. השינויים האלה גורמים לשינוי תודעתי חזק מאוד שמשפיע על כל הגוף שלנו. אנחנו לוקחים את אותם מילים, את אותו רוח, ומכניסים אותו לתוך הגוף. החיבור בין הרוח לגוף מתחברים ביחד. וזה קורה במוח. פלא פלאים. והשינוי הזה גורם להפרשות של הורמונים, כאלה ואחרים. דיברנו על אחד ההורמונים, של ההורמון האמון, אבל יש עוד דברים שקורים שם. אנחנו לא ניכנס לזה, זה לא שיעור ביולוגיה. רק שימו לב, אוצר גדול אנחנו מחזיקים פה ביד, של הניגון המתמשך והארוך. לא לקצר, לשמור על זה. כי פה, שימו לב דבר נוסף, אנחנו עוד לא אמרנו שום מילה בתוכן של הדבר, של המילים, וכבר המוח עובד. האמונה כבר מתחילה לפעום. עוד לפני שפתחנו את הפה והתחלנו להבין מה אנחנו אומרים. וכשאנחנו מתחילים להבין, כפל פלפליים. זה מה שיפה. עכשיו שימו לב, ואתה גאלת, כשהיינו ושרנו ביחד כמשפחה, אז עוד ערך אחד היה חשוב פה. ערך המשפחתיות. עכשיו משפחתיות זה לא הגברים שרים, ואנשים עומדות בצד. ממש ממש לא. אנחנו יודעים מעדויות בכל בית ובית, שהבנות והגברים הם שרים ביחד בתוך ההגדה, בתוך הבית, בליל שבת, גם בבית הכנסת. אלי, אתה יכול להשמיע את העדות של הדסה, והדסה נמצאת פה, גם תספר לנו בפועל את התחושה הזאת? ברור. הדסה פה? ברור. אז קדימה. ברור. טוב, אני פשוט רוצה להתחיל עם משהו, היות ואנחנו מדברים על משפחתיות, אני חושבת שאני חייבת להכניס פה את מעמד האישה ביהדות קוצ'ין. וזה לא, זה בא בעקבות המשפחתיות. ואם אנחנו יורדים לילדות של אותם הבנות האלה, הדוגמה הטובה שלי ביותר זה אימא שלי. ואני נוכחתי ממנה, היא מגיל 4 הייתה הולכת עם הבנים, ככה הייתה אומרת בצ'נוגלם, שלחו את הבנים עם הבנות ללמוד תורה. זאת אומרת, הם יכלו אפילו להיות רבניות, כן? מההתמצאות שלהם בתורה. היות ואתם מכירים, בבתי כנסת קוצ'ין, בקוצ'ין היה, אבל בישראל גם בנבטים, יש את התיבה העליונה והתיבה התחתונה. בתיבה התחתונה ביום יום לתפילות, אבל בתיבה העליונה, מתי הוא עולה החזן? שבתות וחגים. מתי מגיעות הנשים? שבתות וחגים. ואלה נשים מלומדות, הן באות עם הספרים, עם ספרי התורה וספרי הקריאה בפרשה וההפטרה. אפרופו, התיבה העליונה זה לא המצאה קוצ'ינית,
כן? זה סימוכין, יש להם סימוכין מהתורה. כשהכהן הגדול היה קורא בפרשת אחרי מות ביום הכיפורים, במעלה המדרגות אל מול עזרת הנשים. וזה סימוכין שהקוצ'ינים כנראה אחד לאחד הקפידו על כל מצווה ומצווה. לא מתחמנים ולא עושים להם כל מיני ספקולציות למיניהם. אחד הדברים שאותי מרעיד כל פעם מחדש, זה כשהחזן עולה עם נושא ספרי התורה במעלה המדרגות, הוא מנגיש את זה לנשים, לנשק את הספר התורה. ואחרי שהוא פותח אותה, אנחנו הנשים, זה לא מובן מאליו, בקולות הסופרן שלנו שומעים אותנו למטה כשאס מוחלט, והגברים עומדים בבית הכנסת. עד שלא גומרים 3 פעמים משלוש כיווני בית הכנסת את וזאת התורה אשר שם משה לפני בני ישראל, אף אחד לא יושב, וקולות הנשים נשמעות חזק מאוד. אותו הדבר גם בשמחת תורה. שמחת תורה בכלל זה כזה ארוך, וזה הופך להיות מין מקהלה, ששומעים את כל הבנות, את כל הנשים שמברכות את הברכה הזו. אם אפשר, הנה זה, את כל הסרטון הזה, האם אפשר להעביר בוואטסאפ? בכדי שהוא יוכל, כי הוא לא מבין בכל הזה. והוא צורי וגואלי, סתריהו לי מאויביי, סתריהו לי מאויביי, אורדי וסם, אורדי וסם, אורדי וסם אל הטיל, עד מאיה סדקני, נננyan sudikune, nenanyan sudikune, penelai, penelai, penelai khoneni, vechasdecha gemol alai, Yeshuat chareni, Yeshuat chareni. ראשיתה וראשיתה וראשיתה ושתקנה שטרו ביוני ננני מרצ'ו כל גדירנה מרצ'ו כל גדירנה יום יום עוד יום יום עוד יום יום עוד ללחי והוא צורי וגואלי, סתריהו לי מאויביי, סתריהו לי מאויביי. אז כמה מילים על השיר הזה. חכמינו השכילו גם על זה, כי הרי לא כולן הלכו ללימודי תורה, וישבו ותרגמו שירים בעברית למליאלם. ואשרינו. עד משמעי. ואני יודעת מה, כשאת שרת את זה, מה שעמד לי מול העיניים באותו רגע, מה שראיתי מול העיניים, זה, אני זוכר את הרגע הזה שהייתה הגבהה של ספר תורה, ואני שומע כל נשים, כשהוא הגביע את זה לכיוון עזרת הנשים, אתה שומע אישה בבית הכנסת, קול של הרבה נשים שקורות ביחד. תבינו מה זה משפיע על התודעה שלנו. הילד הקטן והמבוגר, הוא מרגיש שהוא בתוך המשפחה. הוא לא הלך לאיזה מקום מנזר כזה שרק גברים שם נמצאים. הוא נמצא בתוך המשפחה. העם הזה, העם ישראל הזה, זה לא מסתכם לו רק בחלק הגברי. זה ביחד, ולאישה היו עוד תפקידים, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל אני מדבר עכשיו על התודעה, על ההרגשה שהבן אדם יוצא מבית הכנסת. אני זוכר באופן אישי,
כן, גם מאיר אמר לי את זה, שהוא חיכה לשמוע את אימא שלו שמה, צועקת את וזאת הברכה. תארו לעצמכם, ילד, מה הוא זוכר? אז אולי עוד כמה מילים על הקטע של גם כשחתן בר מצווה עולה לתורה, גם החתן וגם חתן בר מצווה בין ה-13, תקשיבו, אני חושבת שהלב פשוט דופק, אני מטר מהילד שלי. יש כבוד יותר גדול מזה? וכשהילד הזה, כל ההתרגשות שבו, מסיים, הוא מסתובב, הוא רואה אותי הוא רואה מולו. אני חושבת שאין כבוד יותר גדול מזה לאמא. זאת יהדות קודשית. אני חושבת שזה הרבה מעבר לכבוד, זה שייכות, זה להיות חלק. שימו לב דבר אחד חשוב. אנחנו קודם דיברנו על הקשבה מצד אחד, על דיבור מצד אחד. עכשיו, יש עוד אלמנט אחד חשוב בבית הכנסת שהתרחש פה, ובחגים שהתרחש פה. זה הוויזואליות. כולם בסוכות לבשו ירוק, כולם בפסח לבשו תכלת. אתה מתחבר, זה יוצר לך חיבור. אתה מרגיש שייך לקבוצה. אתה מרגיש חלק מהעם. זה מה שיפה. אחדות. לא נובעת מפתאומית אני אתחיל להרגיש עכשיו ביחד. זה לא הולך ככה. זה לא הולך ככה. אבל הם כששרים ביחד, נושמים ביחד. כשהולכים ללמוד ביחד. לומדים ביחד. חד משמעית. זה מה שיוצר את החיבור. ואין ספק, היה חיבור מיוחד בתוך הקהילה. הדסה דיברה על אסמכתה. היא אמרה שגם בבית המקדש היה אסמכתה, למקום של הבמה. אני רוצה לומר לכם עוד דבר אחד. כששוחחתי עם הרב מאור על הרעיון, אז הוא ישר קפץ, אלי, אתה יכול להעלות את המקור? הוא ישר קפץ, מאור, אתה פה? כן, אני כאן. אז מאור, תגיד את זה בעצמך. שימו לב למטה, אי אפשר, אתה יכול להקטין, למטה, אלי, כמה שאתה יכול למטה. כן, בדיוק, כן, מעולה, כן. ככה, אלי, זהו. מאור, דבר. זה שדיברתי עם יואל על זה, אז באמת עלה לי, כשמופיע במשנה, במסכת ברכות, בתחילת פרק 5, משנה וגמרא, שחסידים הראשונים, לפני שהיו מתפעלים, היו שוהים שעה אחת לפני התפילה. הייתה ציפייה של הכנה לתפילה, של שהייה, של המתנה כזאת. אז חשבנו, אז דיברנו על זה, שלמעשה בפיוטים האלה, שאבותינו פה תקנו, לא, גם עוד זה קיים, גם המושג הזה, של רשות לנשמת, רשות ליוצר. לא באים ורשע רצים לתפילה, באמת עומדים ועוצרים. אז דבר הזה שבאמת משהו מאוד קדום, כבר בדברי המשנה והגמרא, שהחסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת. מה עושים בשעה הזאת? היו יושבים וחושבים, קצת עוצרים את הריצה, אולי היו אומרים זמירות, אומרים עוד פרקי תהילים, אבל כאילו היו בעצירה כזאת. זאת המעלה של, מה שהוא אמר, כזה בן אדם עוצר וחושב, אז ההכנה לתפילה הרבה יותר חזקה בצורה כזאת. זה מקום ממש קדום, זה משנה וגמרא, כן, הדבר הזה. וזהו, נתנו ששוהים שעה אחת, שזה שעה כפשוטו, לכאורה, בפשטות. הגמרא שואלת, איך זה יכול להיות? כל יום היו שוהים שעה אחת, לפני התפילה, שעה זה התפילה עצמה, ועוד שעה אחרי זה, של לקלוט את מה שהיה, כן? אומרים, איך זה יכול להיות? אמרו, לא, בגלל שהיו חסידים, אז מלאכתם מתברכת, ככה כתוב, כן? אבל אנחנו לא יכולים לעשות 3 שעות, אנחנו לא יכולים לעשות, עושים שעה אחת לפני, או קצת, עושים רבע שעה לפני, זה כבר משהו, כן? ועוצרים וחושבים, וככה מתבוננים, זה מה שדיברנו יחד. ההכנה, הזמן, תמיד אומרים הודו, זה הזמן אוצר מלאכת כזה, אתם יודעים, יש זמן הודו, זה לא סתם, זה טעון, יש לו תפקיד לשקט. איך אמר לי פעם, חברים טובים יודעים לשתוק ביחד, לא לדבר ביחד, לשתוק ביחד. הזמן הזה שאתה יושב, ואתה שותק, ואתה מקשיב, ואתה נושם נשימות עמוקות, ואתה מכין את עצמך למהלך הבא שלך,
בוקר, או לכל דבר אחר, זה במידה רבה אפילו יותר גדול מהפעולה עצמה כשאתה נמצא בתוכה. אני לא יודע איך להמחיש לכם את זה, כי אם אתם כאילו תרוצו, תגיעו לכיתה, ופתאום אתם צריכים עכשיו להתחיל, איך אומרים, לתת שיחה ל100 תלמידים. זה שונה. אתם צריכים את הזמן, את הרגע הזה, לעצור שנייה, להיכנס לכיתה, להכין, לסדר את הנפש, כדי שהמילים יצאו לכם טוב. אותו דבר גם פה, פה אנחנו מדברים בורא עולם. בורא עולם. אז אם דיברנו קודם על העצם שכל קהילה וקהילה מביאה אל תוכנו, אז זה העצם של הקהילה הקוצ'ינית. העצם הזה של הזמן, של ההקשבה, של לקחת את הזמן, לא לרוץ, לא לרוץ. יש זמן, ולזמן הזה הוא עושה תהליכים במוח. ואז כל תחושת האמון והאמונה הם בעוצמות אחרות לגמרי, הם נמצאות בפאזה אחרת. אתם יודעים משהו? ואם אני טועה, מה קרה לקהילה הקוצ'ינית? פתאומי ביום אחד כולם מוכרים את הכל, עוזבים את הכל, רצים לארץ ישראל. מה עבר עליכם? מה עבר עליכם? זה מה שעבר עליהם. האמונה הזאת העמוקה שהייתה שם, היא לא נבעה מיום יומיים. זה תהליכים של מאות שנים, אלפי שנים. זה שיטה שעבדה ופמפמה שוב ושוב ושוב, ולא לשינוי, בלי שום שינויים, אותו דבר. וזה מה שהביא את הכוח. זה מה ששמר עלינו גם כן. ואלה דברים חזקים. אז אנחנו ממש לקראת סיום. יואל, אל תגיד. חבר'ה ביקשו גם כן, אולי נעשה איזשהו... אל תגיד. אני אתחיל לשים את זה. בבקשה, מי שמוכן ומי שיכול, וזה אני חושב אומר את הכל, פתחו מצלמות. מי שיכול, כמובן, אנחנו קוצ'ינים ביישנים, אבל מי שיכול, אני אפעיל משהו, מי שרוצה שיצטרף. עם מצלמות אי אפשר, לפחות רמקולים כן. אז תסבירו לחבר'ה שם המבוגרים איך לפתוח את הרמקול. את הניוט. יש שם כפתור אדום כזה? כן. מאיר, יש שם כפתור אדום, תלחץ עליו. למטה. אנא הוא עלה שלום בבניין עירך מנע הוא עלה הרים רגלי מבשר שלום בבניין עירך כל תופעי חיפשו כל רינאית נערי מתוך מגינה עין בעין יהי שכנה רואים אותה. הרים רגלך מבשר שלום בבניין עירך שבויים ברור בשירו מזמור ובילך סולו את המסעית נערי מתוך מגינה עין בעין כתריסנה ושבעין לגבולה
להרים רגליהם, מבשר מבשר שלום בבניין ירח. טעימים בפה, לכנרת שירך. שישו עליו לציון, לחסות בצל העליון, גדול הוא היום ונורא, כי יום שימי כתר לראשי, נבוא עליהם רגליהם. מבשר שלום בבניין ירח. חבר'ה, זה אומנם, יש פה מקהלה רצינית. אנחנו בפלאי הטכנולוגיה, קצת קשה לשיר בזום, אנחנו מכירים את זה, לכן צמצמנו את זה לחלק האחרון, אבל אל תפסיקו לשיר, אל תפסיקו לשיר. להמשיך לשיר בבית, לייצר את האווירה, זה הרבה יותר מחזק, משחרר, מעודד, מכל דבר אחר. אנחנו עוברים תקופה מתוחה, כולנו עוברים תקופה מתוחה. הפתרון נמצא אצלנו ביד. פשוט לנשום עמוק, לנשום ולשיר, לשיר עד ולנשום. מתי קלה יפה ומולה, לדר בעולה, כתר לראשי. עדת ישראל חיים, יש לך מילון וגואל. יקים לך חומת אריאל, זכו את כוח חסד נעורך, נעו עליה הרים רגליהם, מבשר שלום בבניין ירח. כיף, פשוט כיף. אז ככה, אז כבר גם שמעתי בבית ברקע, הכנסת זה היה ככה, דרך אגב. תמיד היה אחד ששר יותר מהר, אחד ששר פחות, וכל הילדים מנסים לעקוב אחרי ההורים ואחרי הדודים. אבל הנשים שרות יחד, זה מה שמעניין. הגברים מובילים לכיוונים שונים. מסיבה פשוטה, כושר ההקשבה שלכם שאתם מקשיבים כל החיים לנו, זה ההצלחה שלכם. זה ההצלחה שלכם. אז ממש ממש תודה על הערב המיוחד הזה. אני רק רוצה לומר משהו אחד. אנחנו ביקשנו מראש, אנחנו מקליטים את זה, והסרטון הזה, הזום הזה מוקלט, והוא יועבר דרך הרשתות, תעבירו אותו במשפחות, תעבירו אותו. אנחנו יודעים, זה דיגיטל. הדיגיטל היה יותר חשוב לנו ההקלטות עכשיו שירוצו בתוך המשפחות, יותר מאשר עכשיו הזום עצמו, כן? בזום יש לנו מספר אנשים שיכולים להגיע, לא כולם פנויים באותו רגע, אבל זה בסדר. אבל המסרים הם אותם מסרים, המסר צריך לעבור. אנחנו צריכים בעיקר בנינו ובנותינו, צעירינו והדור ההמשך הבא שלנו. אתם זה עליכם. קחו את זה לידיים שלכם. תמנפו את זה, כי החברה הישראלית מחכה לרוגע הזה. כולם נמצאים היום בחרדה. כולם מכירים את זה. ומה שיכול לענות נמצא פה, לא בשום טכנולוגיה אחרת ולא בשום דבר, פשוט בשירה המשותפת. אז היום, כשאנחנו אומרים שבתי הספר סגורים, ואין מה לעשות עם הילדים, יש מה לעשות. זה הזמן לקחת אותם ולשיר איתם ביחד. זה ירגיע אותם פי 1000 מכל סרטוני המינימציה כאלה ואחרים שהם יראו. פשוט להתחבר ביחד ולשיר. אז תודה רבה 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 לכל השותפים שלי פה שהיו פה, ממש ממש. אין, זה לא היה קורה בגלל, עם כל אחד ופה, אחד בחלקו בשקט.
תקשיבו להקלטות, יש המון הקלטות, יש ספרי תהילים היום מוקלטים, אתם לא צריכים, אתם בנסיעה, או מדרכים קשים, מסוכנות, פתחו ספרי תהילים, זה פמפם לכם בתעודה מאחור, וזה עובד. אז תשתמשו בכל מה שהחבר'ה עושים, תפרגנו, חברים, אנחנו קודשינים, אנחנו יודעים מה זה, אבל תפרגנו לאלה שעובדים, ואלה שמקליטים, ואלה שכותבים ספרים, תקנו את הספרים שלהם, אל תשאילו ספרים, תקנו. יש המון אנשים אומרים לי מהמחברים למיניהם, אנחנו כותבים ספרים, ובסוף אין לנו מה לעשות, כי הקהל שלנו, קהל קטן, קהילה קודשינית היא קהילה קטנה, אז אם כל אחד יקנה, זה כבר נותן בסיס. אז אנחנו פה בשביל לנסות כמה שיותר להפיץ את זה, ותמשיכו הלאה. תודה רבה. תודה רבה, לילה טוב. לילה טוב. חג שמח, חג שמח. חג שמח. חג שמח, מודים לשמחה, חג ושיהיה שמח. לנו שקט, הצלחה. אמן. תודה רבה. בשורות טובות, מועדים לשמחה. מועדים לשמחה, וחגים וזמנים לששון. כיף היה לראות אותך, מאיר. מועדים לשמחה. מועדים לשמחה. מאיר.